שלום לכולם, תרגיל השבוע שלנו, תרגיל לחיצת חזה. משכיבה כנגד מוט. תרגיל לחיצת חזה עובד על שרירים חזה, כתף וקצת יד אחורית. אני רוצה להדגים בעזרת בן הדוגמן שלנו איך עושים את זה נכון. קודם כל מתיישבים, מסדרים את הרגליים במנח כמו של סקווט. כפות הרגליים פונות קצת החוצה, רגליים קרובות אל המכשיר. כשבאים למצב של שכיבה, קודם כל מסדרים את המבט שהעיניים יהיו מתחת למוט. הרגליים נשארות באותה זווית, וגם הן עוזרות לנו אחר כך בהמשך במהלך התרגיל. מניחים את הידיים במרחק שווה מהמרכז. אפשר להשתמש בטבעות שממוקמות על המוט כאינדיקציה למקום של הידיים. הגודלים סוגרים שיהיה אחיזה בטיחותית. מרימים את המוט, מחזיקים אותו מעל החזה, ובשלב הזה מקרבים קודם כל את השכמות אחת לשנייה. כדי שהמוט והחזה יתקרבו אנחנו מקצרים מומנטים ואנחנו יכולים לעבוד עם יותר משקל. מצב הגב התחתון חייב להיות קשתי על מנת לשמור על הגב ולהיות חזקים. תוך כדי עבודה אפשר להתחיל לעבוד. מורידים את המוט עד החזה, המבט לכיוון התקרה, מסתכלים כל הזמן למעלה לאיפה שהמוט רוצה להגיע ולא על המוט עצמו. הרגליים יכולות לעזור לנו בביצוע התרגיל בלחץ שווה ואחיד, ואפשר לערב את שרירי הגב רחב גבי תוך כדי הלחיצה כדי לסייע לנו ברמה של המוט. תודה רבה, נחזיר את המוט בזהירות ואפשר לעשות.